קורה רועי? היי שי. קראת את המאמר בחברתיות? האמת קראתי את המאמר, הוא מאוד נחמד. כן, יש שם רעיון מעניין של הניסוי של המיילים, רוצה לעשות אותו? מה, אתה רוצה לעשות את זה? כן, מה אכפת לך? טוב, בוא נרשם למייל. מה, אתה חושב באמת שנצליח ב5-6 אנשים להגיע למטרה? אם המטרה היא בתוך המדינה, אז נגיע תוך 5 מיילים. אם המטרה היא מחוץ למדינה, נגיע תוך 7 מיילים. כן, איך קראת לאפקט הזה? זה small world. עולם הקטן, small world. כן. תגיד, למי נשלח? מי היעד שלנו? רגע, קודם כל נרשם על שמי, ואני רואה שיש פה 18 מטרות. ויש פה איזה פרופסור נחמד, מישהו מאוד... טוב, בוא נלך על הפרופסור, הוא מארצות הברית ומקליפורניה. זה נחמד, אנחנו אוהבים פרופסורים. כן, טוב. חכה, אני אוציא את הפלאפון, נשלח מייל. יאללה, קדימה. למי נשלח את המייל עכשיו? פגשת איזה אנשים מעניינים לאחרונה? האמת, האפיפיור חבר מאוד טוב שלי. וואלה, מגניב. כן, נחמד, אני מאמין שיש לו קשרים, בוא נשלח לו. אוקיי, בוא נרשום לו מייל. איפה הוא גר? ותיקן. כן. בוא נשלח לו. התקבלה הודעה חדשה. קיבלתי מייל, ממי זה? שי ורועי, חברים שלי מישראל. בוא נקרא מה הם רוצים. לאפיפיור שלום, זהו פרויקט העולם הקטן. אנא העבר את המייל לפרופסור מקליפורניה. תודה שי ורועי. אני לא מכיר פרופסור מקליפורניה, אבל אני מכיר גם בחור היה בישראל מבאזל, קוראים לו הרצל. אני אשלח לו את המייל, הוא יחצן מסיבות, הוא מכיר הרבה אנשים. יאללה, נעביר לו את המייל, קדימה. forward. התקבלה הודעה חדשה. איזה ניסוי מעניין. אין זו בעיה להגיע ב6 מיילים, לפי דעתי. אם תרצו, אין זו אגדה. אני אשלח לחבר שלי, פלטו שרון מצרפת. הוא בחור שמעורבב עם הרבה אנשים. קדימה, נעשה לו forward. Qui viendra nous faire des photos, les voilà, c'est vous quelle merveille. Par ici, les manteaux, par là, les bouteilles. Les amis sont tous des... התקבלה הודעה חדשה. עוד פעם עם בציל הציוני הזה. מה חושב אני, מלכת אנגליה? רעיון טוב פלטו, תשלח לי מלכת אנגליה את המייל. קדימה, נעשה forward, אנגליה. מה עשית בשביל המדינה? המייל מגיע. אנגליה. התקבלה הודעה חדשה. מי מפריע לי באמצע התה? זה פלטו, חברי הטוב. מעניין, ניסוי מעניין. טוב, אני אעביר את זה לחבר שלי. אלי לוזון הברזילאי. נראה לי שהוא יכיר אותו. Nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, se eu te pego, ai, delícia. התקבלה הודעה חדשה. אני רואה מייל זה, אני נהנה. וזו מכת אנגליה, כפרה עליה. איך אני אוהב אותה. מה זה, צריך לעשות forward למייל של פרופסור חבר שלי, הוא כמו אח שלי, חמוד, אני אשלח לו מייל, בטח, הנה, הוא גר בקליפורניה. איי, אני אשלח לו את המייל, הנה הוא מגיע, קליפורניה, here I come. סן פרנסיסקו. התקבלה הודעה חדשה. כמה נחמד, הגיע אליי מייל מהניסוי. זה אכן רק 6 הופים כדי להגיע אליי, משי ורועי. מדהים. אני אשלח להם מייל חזרה, להודיע להם שזה הצליח. איפה? בן גוריון. אוניברסיטה מאוד טובה. במיוחד המחלקה להנדסת מערכות תקשורת. התקבלה הודעה חדשה. רועי, התקבלה הודעה מהפרופסור. וואו, אני לא מאמין, זה אכן... זה באמת 6 הופים. וואי, ההשערה פועלת. זה השערה מדהימה. יפה. אפקט העולם הקטן עובד. כל הכבוד. אבל זה רק אם יש לנו תמריץ לזה, נכון? אנחנו מאוד רצינו. כן, אם יש ציון טוב או משהו, לא? ציון טוב זה חשוב.
כל באמת הכבוד. ההשראה עובדת. יופי. אפקט עולם הקטן אכן מתקיים. לא, זה אחי, אתה לא עושה את זה. מה קורה רועי? היי שי. קראת את המאמר בחברתיות? מה קורה רועי? היי שי. קרא...